הטיפ שלכם, אם הנכם בני 18 ומעלה, עשו לכם איפוי כוח מתמשך. האיפוי כוח הזה בעצם מורה למי שאתם ממנים מה לעשות במצבים של חוסר יכולת שלכם לקבל החלטות בעתיד. אז אני עושה פוסט על הנושא, ובו יש גם הפניות לכל מה שצריך לדעת, מה כדאי, ממה צריך להיזהר וכדומה. אבל זהו טיפ מאוד חשוב, בדיוק כמו טיפ של לבצע צוואה לאחר מותכם. אז היפוי כוח הוא בזמן שאתם חיים, וזה מאוד מאוד חשוב לבצע זאת.